היי אלן, היום אני אסביר לכם איך עושים טקסט כזה באילוסטרייטר. יש פה צל עם קווים, יש פה קצת לכלוכים על הטקסט עצמו. לא הרבה דברים מסובכים, אבל למי שחדש אולי כן ילמד משהו, איזו טכניקה חדשה או שתיים. אז בואו נתחיל. נפתח דף חדש ונכתוב טקסט מוזיקה. ונגדיל אותו. נבחר לו פונט. ונעשה לו צבע יפה כלשהו. מצוין. עכשיו נתחיל בצל עם הקווים. כדי לעשות את הצל עם הקווים, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לצייר קו לכל כיוון שאתם רוצים, או למעלה, למטה. במקרה הספציפי שלי זה היה לצד. נצייר, נעשה לו צבע שחור, נעבה אותו קצת, ונשים אותו מעל הטקסט. עכשיו אני בוחרים את שני הקווים, ובוחרים את Blend Tool. בוחרים את שני הקווים, 1, 2, זה יצייר לכם פסים. לכל אחד אני משער זה יהיה מספר קווים אחר. אז כדי לשנות את זה אתם לוחצים פעמים על Blend Tool, לוחצים על Specific Steps, Preview, ואתם בוחרים מספר שלדעתכם יספיק. אני חושב שלדעתי זה יהיה 70, ואני לוחץ Tab כדי להתקן את ההגדרות. כמו שאתם רואים זה עכשיו מצייר לי הרבה קווים, אתם יכולים תמיד לשנות את זה ל-50, טאב, תמיד תלחצו טאב כדי להתקן את הנתונים, אפילו 20, טאב, אבל זה קצת מדי, אז נחזור למה זה היה 70, טאב, סבבה, לוחצים אוקיי. עכשיו מזיזים את הקווים האלו קצת למטה, הם עושים להם expand, לוקחים את הכיתוב שלנו המקורי, מחזיקים alt ומשכפלים אותו. לוקחים את הקווים שלנו, עושים להם Arrange, Send to Back. בוחרים את שני הדברים האלו, גם את הקווים וגם את הטקסט. כפתור ימיני, Make Clipping Mask. אוקיי, יש לנו עכשיו את הצל. אוקיי, עכשיו בואו נעשה את הרקע Blur, מה שהיה כמו שאתם רואים. פה ברקע זה כזה מטושטש קצת. אין בעיה, לוקחים את הטקסט הזה, עושים Effect, Blur, Gaussian Blur. טוב, זה כבר מוגדר אצלי, אבל אתם יכולים... בואו אני אעשה 80 preview. זה יתחיל לכם משהו מ-2.9, משהו כזה, ואז תגדילו את זה כמה שיותר, ככה זה יותר מטושטש, אז יאללה בואו 91. אוקיי. עכשיו בואו נצייר את ה... כמו שאתם רואים, יש לכם פה כאלו פסים צהובים. איך עושים את זה? לוקחים את הלייר הזה מוזיקה, משכפלים אותו עוד פעם, ובוחרים brush. ובבראשס אתם בוחרים, אתם צריכים לבחור מכחול אחר. איך אתם לוקחים מכחול יפה? אתם לוחצים פה על הספרייה, ויש לכם פה ארטיסטיקס, יעני זה לאומנים, ואתם בוחרים פה, יש לכם כל מיני, יש לכם אינק, צ'אלק, אבל פיינטברש זה די יפה. יש לכם פה כמה כאלו חמודים. יאללה שהייתי עם זה. אתם לוחצים על המכחול הזה, בוחרים צבע שאתם רוצים לצייר אותו, אצלי זה היה צהוב. תנסו פה בצד לצייר, לראות איך זה עושה. אוקיי, איך זה נראה? ואיך זה אולי? אוקיי, זה חמוד כזה. בוא נשמין אותו אבל. טוב, זה קצת יותר מדי שמן. בוא נלך על 3. אני לא אוהב את הזרימה, אולי כאן. יאללה, בוא נלך על זה. 3-2 ונצייר על המוזיקה. 1-2 ו... 3. סבבה. עכשיו בוחרים את שני ה... גם את הכיתוב וגם את הסטרוקס שלנו, בוחרים אותם ביחד, אבל לפני זה את המוזיקה, כיתוב מוזיקה אתם שמים מעל הכל, Bring to Front, בוחרים את שניהם ביחד, כפתור ימיני, Make Clipping Mask, בום, סבבה. עכשיו מה שאנחנו צריכים, דרך אגב מה שקרה פה, הוא לקח את הקשקושים שעשיתי, וכל מה שהוא לא היה על הכיתוב מוזיקה חתך אותם. אוקיי, ולשלב הבא זה עכשיו לעשות את הסטרוק סביב המילה. כמובן שאתם אומרים מה הבעיה, בוא נלחץ פה ונעשה לו פשוט סטרוק, ככה. אתם די צודקים, אבל מה יקרה כשאנחנו נשים את הקשקושים? כמו שאתם רואים, הקשקושים הם כזה מעל הסטרוק עצמו, וזה פחות יפה. אם זה לא מפריע לכם, תשאירו. אז מה שאפשר לעשות זה לבטל את הסטרוק, לשכפל את המילה, לעשות לו סטרוק, לבטל את הפיל, לעשות לו סטרוק נגיד 2-3, ועכשיו... החלק היותר כיפי שזה הקומפוזיטינג, מה שאתם עושים זה ככה. עכשיו יש לנו את כל האלמנטים שאנחנו צריכים כדי להשלים את,
את הטיפוגרפיה הזאת. אז בוא נתחיל. בוא נשים לו קודם כל את השדו. נלביש אותו ככה באמצע, נשים לו range back. ובעזרת כפתורים על המקלדת, נזיז ונראה. איפה שבא לכם, אתם יכולים לשחק עם זה ולראות מה הכי מתאים לכם. הנה ככה, יפה. סבבה. עכשיו שלב הבלור. נשים אותו גם על הכיתוב המקורי, וגם לא נעשה arrange, send to back. מגניב. ועכשיו לקשקושים שלנו. נשים אותו גם פה איפה שהמקור. ולשלב הסופי, שזה הסטרוק. נשים אותו גם איפה שהמקור. ו-arrange, bring to front. וזהו. ולסיום, כל מה שאנחנו עושים, זה אנחנו צריכים רק את הרקע המדהים שהיה לנו שם. מציירים ריבוע. ונעשה לו gradient כלשהו. נעשה לו גם arrange, send to back. נראה לי שנעשה לו linear, כמו שהיה לנו שם. טוב, אז כמו שאתם רואים, תוך כמה דקות עשינו טקסט די מגניב. מקווה שלמדתם משהו חדש, וניפגש פעם הבאה. להתראות.